אנחנו מתחילים בעמוד הקודם מתחילת הממראה של רב נחמן. במשנה היה כתוב שהעילונית זקנה ושאינה ראויה ללד לא נוטלות כתובה ולא שותות. למה? כי אנחנו לא רוצים שהוא ימשיך להיות איתה, כיוון שלידי זה הוא מתבטל מפריה וביאה. רב לזר חלק, רב לזר אומר יכול הוא לשא אישה אחרת ולפרוט ולרבוט אימנה. אז אמר על זה רב נחמן אמר רבי בר אבויה מחלוקת בהכרה וזקנה אבל העילונית דברי הכל לא שותה ולא נוטלת כתובה. למה? כי שם יש פסוק מיוחד. שנאמר וניקתה ונזרעה זרה, מי שדרכה להזריע, <coughs> יצתה זו העילונית, שהעילונית היא העילונית מבטן אימה שאין דרכה להזריע. <coughs> מה שאין כן, הכרה וזקנה, הם בנות, יש במינם הריון. כך אמר רב נחמן בשם רבי בר אבוה, מיתווה, המקנא לארוסתו ולשומר את יבם שלו. אם עד שלא כנסה נסתרה, לא שותות ולא נוטלות כתובה, כפי שכבר הסברנו להם. מעוברת חברו ומינקת חברו. הוא התחתן עם אישה מעוברת, שאסור להתחתן עם מעוברת, עד שיעברו עשרים וארבע חודשים אחרי הלידה, או עם מינקת. לא שותות ולא נוטלות כתובה, דברי רב מייל. כיוון שאסור לקיים אותה. שהיה רב מאיר אומר, לא יישא אדם מעובר את חברו ומינק את חברו, ואם נשא, יוציא ולא יחזיר עולמית. יש פה קנס שרבנן כנסו אותו. לעומת זה, חכמים חולקים וחכמים אומרים יוציא. <coughs> וכשיגיע זמנו לכנוס, יכנוס. אז לכן גם פה, חכמים יגידו שיהיה, שהאישה הזאת תשתה. והרובה, רובה, זה בחור. הרובה שנשא עקרה וזקנה. ואין לו אישה ובנים מי קורא, אין לו לפני כן אישה ובנים. לא שותה ולא נוטלת כתובה. אבי אלעזר אומר, יכול הוא לשא אחרת ולפרוט ולרבות עמנה. אבל המקנא לאשתו, המקנא לארוסתו ולשומר את יבם שלו. ואחרי שכנסה ומשכנסה נסתרה, אז היא כבר אשתו גמורה, או שותה או לא נוטלת כתובה. מעוברת ומנקת עצמו. או שותה או לא נוטלת כתובה. מה החידוש? אז רש"י אומר שהחידוש הוא שאפשר היה לחשוב שנמתין עד שיוולד עוולד. לא, לא ממתינים. ותוספות אומרים, הפוך, מעוברת ומהנקת עצמו, או שותה, מתי? אחרי שיוולד עוולד. הרובה שנשא קרא וזקנה, ויש לו אישה ובנים, או שותה או לא נוטלת כתובה. אשת ממזר לממזר, ואשת נתין לנתין שהיא מותרת לו, ואשת גר ועבד משוחרר, והעילונית או שותה או לא נוטלת כתובה. אז מה כתוב כאן בסיום? שהעילונית שותה? קטנה מי האילונית? טיובטה לרב נחמן? אז באמת הברייתא הזאת היא לא כמו רב נחמן. אמר לך רב נחמן תנאי, באמת זה מחלוקת תנאים, וענות דאמרי כי הייתא נדתניה. כתוב בברייתא, שם באותה תוספתא, רב שמעון בן אלעזר אומר, העילונית לא שותה ולא נוטלת כתובה. הוא מדבר דווקא על העילונית, הוא לא דיבר על הקרא וזקנה. שנאמר, וניקתה ונזרעה זרה, מי שדרכה להזריע, יצתה זו שאין דרכה להזריע, גם הפסוק שהוא מביא. זה הפסוק המיוחד שהביא אותו רב נחמן בשם רבי בר אבוה. והוא לא אומר מהטעם שהאיש הזה עכשיו מתבטל מפריה ורבייה. שואל את רמי הרב הרבנן, הפסוק הזה, "האי ונקטה ונזרה זרה מה יבדל מבאי אלאו לכלתניה ונקטה ונזרה זרה שאם הייתה הכרה נבכה לדברי רבי עקיבא". אמר לו רבי ישמעאל, אם כן, יסתרו כל הכרות ויפקדו. וזו הואיל ולא נסתרה, הפסידה? אז מה יגיד אם כן, מה תלמוד לומר ונקטה ונזרה זרה? שאם הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח. נקבות, יולדת זכרים. קצרים, יולדת ארוכים. שחורים, יולדת לבנים. אותה שואלים. אשר רבי שמואל שאל על עצמו. אז הוא מה, זו שהלכה ונסתרה, תתחיל לילדת ברווח. וזו שלא נסתרה, תפסיד. אשת ממזר לממזר פשיטה, מה החידוש בזה אומרת? הגמרא אמרה עוד מה יותר מהפוש שפסולים לא ליפוש. ונעדיף ככה שהוא לא ישקיע אותה והיא תישאר אסורה. קומה שבנה שלא אומרים את זה, ומטילים שלום ביניהם. אשת גר ועבד משוחרר, גם פה הגמרא שואלת פשיטה. מהו לתאים מדבר על בני ישראל ולא גרים? קומה שבנה שאתה מראה ויהי אוכל נעמל לכאורה זה מפורש בפסוק. עונה הגמרא ואמרת ריבויהו. אשת כהן שוטה, פשיטה. מהו לתאים כשכתוב שם בפרשת סוטה כתוב והיא לא נתפסה. אז היא אסורה. מה אתה מדייק? האימיננסה, הנתפסה, מותרת. אז לכאורה זה ראיה שהפרשה עוסקת באשת ישראל, וזו אשת כהן הואיל, וגם כשהיא נתפסה היא אסורה. גם אשת ישראל שנאנסה גם אסורה לבעלה. אז אימה לא תשתה. כל משמע לא שבכל אופן גם היא כלולה בפרשת סוטה. ומותרת לבעלה, כמו שאת אמרה פשיטה. עונה הגמרא, עומר אברונה במתנבנה. זאת אומרת, אחרי שהיא שתתה, היא מתחילה להתנוון. ובכל אופן, אני אומר שהיא מותרת. אני לא אומר שהיא זינתה, והנה המים, מתחילים לקלקל אותה. אז הגמרא שואלת, מתנוונה? או בדקו המאיה. למה באמת אתה לא אומר שזו ראיה שהיא זינתה? תשובה, עונה הגמרא במתנוונה דרך איברים. הניוון של המים זה צוותה בתנאה. ונפלה ירחה, זה הירך והבטן. פה היא מתנוונה באיברים. אז מהו דתאימה? אה, אז א-זנאי. אבל מה? לא ברצון. ואי דלא בדקו אמיה כי הורחק כמו דרכם להתחיל את הניוון מהבטן ומהירך? משום דה באונס זנאי. היא באמת זינתה באונס, היא לא, היא לא חטאה. אבל... כיוון שיש את כהן המים מרמזים שהיא אסורה לבעלה ונבוא ונפסוק ונגיד שלגבי כהן אסירה. כל משמע שכיוון שהיא מתנמנה דרך איברים זה לא קשור בכלל למים והיא בוודאי מותרת לבעלה. אשת סריס שוטה. פשיטה מהו לתמי מבלעדי אישך אמר החמונה והי אליו בר אחי הוא הוא לא בר אישות. כל משמע לן שהמים כן בודקים את אשתו. ואומר רש"י שמדובר בסריס חמה שמותר לו לקיים את אשתו, ולא בסריס אדם שאסור לקיימה. אמרנו במשנה על ידי כל האריות מקנים, פשיטה, עונה הגמרא, מה עוד נטמעה נטמעה שני פעמים. ואנחנו דורשים שאחד לבעל ואחד לבועל. סוטה שלא שוטה, היא אסורה לבעל, וגם לאיש הזה שהיא חשודה ממנו לבועל. אז הייתי אומר, איך חלקו מצרה בהאזנות, אבל הא הואיל ואסורה וקיימה. הוא כינה לה מאחיה או ממשהו כזה, אימי לא. כל משמע לן שגם אלה שכבר לפני כן היא אסורה בהם, גם בהם יש את פרשת כינוי ופרשת סוטה. חוץ מן הקטן, ושאינו איש. איש אמר יחמונה ולא קטן. וכשהמשנה אומרת ושאינו איש, מה היא מתכוונת? למיעוט המים. אז הגמרא בהתחלה מנסה. אי לימי למיעוט השחוף. שחוף זה אדם שבשרו נשחף וכלה ויבש ואין בו כוח. זאת אומרת, הוא לא יכול להזריע. ואמר שמואל שחוף מקנין על ידו. אדם שחושד את אשתו מאיזה שחוף הוא יכול לקנות ולהגיד אל תסטרי איתו. הוא פוסל בתרומה אם הוא אחד מן הפסולים שמחללים את האישה. אז הגמרא מתחילה לבאר את דברי שמואל. מקנאים על ידו פשיטא, מהו לטמא ושכב ושתה שכבת זרע, אמר החמונן, והא עליו ברחיו. כה משמע לן. שלא מקנאים. שלא אומרים שהוא לאו ברחיו, כן בר, כינוי ומקנאים ממנו. הוא פוסל בתרומה שאתה מרא פשיטא. מהו לטמא לא יכלל זרע, אמר החמונן. דווקא אחד כזה דהית לי זרע, לחלל, דהית לי זרע לא לחלל. קומה שמלן. שהוא פוסל בתרומה. אז בכל אופן, אבל מה ראוי מפורש בשמואל? ששחוף הוא בפרשת כינוי. אז מי זה האיש שאמרנו עליו שהוא לא בפרשת כינוי? שאינו איש? אז חייבים להגיד, ואלא למיעוט אוהב את כויכובי הוא זה שנקרא שהוא לא איש. שאת המרה ואמר רב אמנוני עובד כוכבים מקנין על ידו. אם אדם חושש שאשתו נסתרת עם איזה גוי הוא מקנא לה ממנו. הוא פוסל בתרומה. גם פה הגמרא מבארת, מקנאים על ידו פשיטה, אמרו לתמל לטמאה, לטמאה שתי פעמים, ודורשים מכאן, אחד לבועל, אחד לבעל ואחד לבועל. אז מי בפרשת סוטה, דווקא איכלו קומית צרה והזנות, אבל ההא שהיא כבר אסורה, על הגוי בן כך, הואיל ואסורה וקיימה, אימל לא תהיה בפרשת סוטה. כל משמע לה, שמקנאים על ידי הגוי. הוא פוסל בתרומה פשיט, אמרו לטעימה, שכתוב בפסוק, הוא בת כהן כי תהיה לאיש זר, אמר רחמונה. הביטוי של תהיה זה לשון קידושי. בר הוויה היא, אבל מישהו שהוא לאו בר הוויה לא, כה משמע דה דפסו. ומאיפה באמת יודעים שהוא פוסל את האישה מתרומו, מהדרשה של רבי יוחנן. דאמר רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, מניין לעובד כוכבים ועבד שבאו על הכהנת ועל הלוויה ועל בת ישראל שפסלוה. מלנשא לכהן ומתרומה, שנאמר, הוא בת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה. <אז>, אז היא חוזרת לאכול תרומת בית אביה. דווקא מי שיש לו אלמנות וגירושין בה, יצא גוי ועבד שאין לו אלמנות וגירושין בה, כי לא תופסים בה אם היא תהיה איתו, היא לא תוכל לחזור ולאכול בתרומה. טוב, נחזור על המשנה. מי זה ההוא שאמרנו שאינו איש, שלום, שהוא לא בפרשת סוטה ואלא למיעוט אמי. אמר רב פופל למיעוט בהימה. בהמה זה הכוונה מישהו שהוא אינו איש. למה? דאין זנות בבהימה. בהמה שבאה על אישה, האישה לא נהפכת להיות זונה על ידי זה. אמר לו רובם מפרזיק לרב אשי, מינא המילתא דאמרו רבנן אין זנות בבהימה. אז הוא ענה לו, דכתיב לא תביא אתנן זונה. אדם שנתן אתנן לאיזה זונה אסור להביא את זה. או מחיר כלב, אדם שהחליף כבש בכלב. בכלב. ותניא, כתוב על זה בברייתא, אתנם כלב, מה זה אתנם כלב? אם אדם אומר לאיזה זונה, קחי את הטלה ותיבעלי לכלב. או מחיר זונה, הייתה לו שפחה זונה והוא החליף אותה בטלה. מותרים, שנאמר, גם שניהם, שניים ולא ארבע. אז למה אתה מכנה את זה אתנם כלב? למה אתה לא מכנה את האישה הזאת כזונה שבאה עליה כלב? מוכח מכאן שזנות של בהמה לא מחשיב את האישה כזונה. אז ואלה שכבת זרע, למה לי? אחרי שאתה אמרת שמקנאים על ידי שכוף, אז למה כתוב שכב איש אותה שכבת זרע? זה מיותר. אומרת הגמרא, מבא ילי לקלטניא, שכבת זרע פרט לדבר אחר. מה, מה כוונה דבר אחר? אמר רב ששש פרט לשקינא לה שלא כדרכה. אל תסתרי עם פלוני שיבוא עלייך שלא כדרכה. אמר לו רובש שלא כדרכה? בטח שזה בכלל כינוי, משכבי השקתי. אלא אמרו בפרט לשקינא לה דרך איברי. אומרת הגמרא, אמר לו אבייה, פריצותא באנמאי, ופריצותא מייסר אחמונה. כיוון שהיא לא נאסרת בזה על בעלה, מה שייך לומר פה כינוי. אלא אמר אבייה פרט לשקינא לה בנשיקה. רש"י אומר משיק השמש באותו מקום. אני חלמנד אמר, הארעה שאסורה זו הכנסת עטרה אבל נשיקה ולא כלומי. היינו דעת תקרא למיעוט הנשיקה שזה לא נקרא כינוי. אלא למאן דאמר הארעה זו נשיקה מהי כלמימה". זה הרעה גמורה. עונה גמרא לעולם לשקינא לה דרך איברים כמו שאמרנו מקודם. "ומה דתמא בקפדת בעל תעלי רחמונה וכיוון שהבעל הוקו קפיד אז אם כן האישה תיאסר עליו אם הוא יקנא לה מזה, קונש מלון דווקא שכבת זרע, אבל על ידי איברים לא אוסר את האישה על בעלה. עד כאן דף חובות.